שלום לכולם. אני מאוד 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 מתרגשת ברמות שאני לא יכולה לתאר אפילו. אז כן, צריך להגיד לחבות טלפונים, זה מה ששמעות בדרך כלל, אז בבקשה. כמה מילים על הערב הזה. הערב הזה התחיל בתור משימה שקיבלתי בשיעור מוזיקה. המשימה הייתה להרים ערב הפקה מאלף ועד תף. משימה יחסית מפשטת, כל אחד מאיתנו לקח אותה לכיוון שלו. כמו שאתם יודעים, אימא שלי הלכה לעולמה לפני 5 חודשים. אימא שלי הייתה בן אדם שמאוד אהב מוזיקה, זה עשה אותה הכי שמחה בעולם. וככה נולד ערב שירים שאהבנו, שירים שאימא אהבה, שירים שאני אוהבת, ושירים שאנחנו שרות אחת לשנייה, גם היום כשהיא לא נמצאת פה. בחודשים האחרונים אני עוסקת הרבה במה זה אומר לזכור מישהו שאתה אוהב. בדרך כלל זה כרוך בהרבה מאוד עצב והרבה מאוד כאב. אבל אז, בכל מיני רגעים כאלה של קסם, הלב בוחר לזכור עם עוגה, או עם פרח, או עם שיר, או עם כל הדברים שאימא הכי אהבה. אז תודה לכם שהצטרפתם אליי לכמה רגעים של קסם. אנחנו נתחיל את הערב עם השיר "יש לך אותי" של יזהר אשדות. Yeah.
האורח הראשון שלנו לערב יהיה אלי, שישיר את השיר היום. היום נעשה משהו בלתי נשכח, שיר זיכרון של שמחה מבורך. היום אשלח יד ללטף את ראשך, היום אקום לך סוף סוף לחייך. היום אגרש את העצב מעיניי, אעשה את היום מאושר בחיי. היום תשמעי מה שעוד לא שמעת, אחדש לך חידוש ואתמיד לך מבט. היום אבא שלך משהו טעים, אעשה את הכל שיהיה לך נעים. את העיבוד שאנחנו הולכות לשיר כתבה לירון קסטי, המאמנת, חברתי לנו גם את. אני מזמינה את קיר וקמם. Yeah.
לאימא שלי, כמו לרוב אנשים פה בקהל, אני מתארת לעצמי, הייתה חולשה לעידן רייכל. במופע הזה יש שני שירים של עידן רייכל. את הראשון, את השיר ענת, והוא מילים יפות מאלה. לעבוד על הערב הזה ולחשוב על שירים שאני רוצה שיהיו בו, עלה לי השיר בחוף של קרפטוני, שזה שיר שאימא שלי מאוד אהבה והוא נורא אפיין את הנסיעות שלנו לעזרת הקשיים הקטנים. ואז ככה התחלתי לספר למשפחה, לחברים שעושים את השיר בחוף של קרפטוני, וכולם אמרו לי, מה באמת השיר הזה? אז באתי לאבא ואמרתי לו, מה אולי כדאי שנוריד את השיר הזה וזה, אנשים לא יאהבו. אז הוא אמר לי, תגידי, את הכרת את אמא שלך? מישהו פעם אמר לה מה היא יכולה או לא יכולה לעשות? אז לא, גם מי שניסה לא ממש הצליח. והשיר הזה הוא ככה על הצד המרדני. אז אני מזמינה את לואיס, הבמה שלך. Puro
בקיץ הזה תלבשי לבן, אבא שלי שר לאמא שלי בחתונה שלהם. ובגלל שאני כל השנים מתבאסת על זה שלא הייתי בחתונה של ההורים שלי, אז סידרתי עצמי שידור חוזר. אני מזמינה את אבא. בקיץ הזה תלבשי לבן. שני שירים של עידן רייכר, אז הנה השני. שיר מאוד נעים, שהמילים שלו גם מרגיעות אותי. מינה, מה לעשות להחליף? יופי. Thank you.
הפייבוריטים של אימא, פגישה לאין קץ. אני מזמינה את נועה יחזקאל. שני צדדים שונים של המשפחה ומשני צדדים שונים של הבמה. האחד זה יובו, כי דנה המאמן שלנו, והשנייה היא ורד. השיר יהיה פנים על מול פנים. Thank you.
את יפה, פנים אל מול פנים. יש לו הרבה מאוד חשיבות במשפחה שלנו, כי שרנו אותו גם בזמנים טובים וגם בזמנים מאוד מאוד קשים. השיר הוא "יש לי אבא" של אריק איינשטיין. אני מזמינה את ישי, האח הצעיר במשפחת אלוני, לשיר לנו. שחי למד
תנצח. יש בי אהבה והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה והיא תנצח. השיר הבא הוא שיר של יום חולין. זה שיר שכשאני שומעת אותו ומקשיבה באמת למילים שלו, אני תמיד מדמיינת את אמא שלי שר אותם. העיבוד הוא של מאור כהן, סליחה. פתאום. כן? קיצר, לא אומרים דברים כאלה במה, כי זה פדיחות. שיר של יום חולין. שנקרא עד שתמצאי אבא. לדעתי זה השיר הכי פחות מוכר של הערב, אבל המילים שלו הן כל כך מדויקות ומתאימות להרבה מאוד סיטואציות בחיים.
השיר הזה ממש נכנס ברגע האחרון למופע, ואני מרגישה שהוא מאוד נכון גם לסיים אותו. אז עד שתמצאי אהבה. לשמוע עליה, חזרי אל החור.
אני באמת כל כך אסירה תודה. הערב הזה לא היה קורה בלי עזרה של לא מעט אנשים, וכולם עזרו בשמחה ובהרבה מאוד טוב לב. אז קודם כל לנגנים המדהימים שלנו. אז תודה לכם שהצטרפתם אליי לתוך כל הטירוף הזה ועזרתם לי להביא את מה שהיה כאן לתוך המציאות. תודה. תודה רבה לדני על ההגברה. וגם לארי. תודה ליואב ותמיר על התאורה. לכל החבר'ה שם אחורה, הייתם מאוד מאוד מסורים וקשובים אליי ובאמת מדהים. תודה ענקית להורית ולסמדר שבאמת היו איתי מהרגע הראשון ופתחו בפני עולם שלם של אפשרויות. הרגשתי כמו נסיכה מהגדות. תודה ליורם ועמית, המורים שלי עמית למה בשלוש השנים האחרונות. זה שלוש שנים של בית ספר בתכלס, אבל הם יישארו באמת לנצח מה שקרה שם בתוך המגמה הזאתי. וגם לחברים שלי למגמה שהיו חלק גדול מאוד מזה. תודה למשפחה שלי, האוהבת והמחבקת, שנתנו לי הכל ללא גבולות וללא תנאים. מה הייתי עושה בלעדיכם? ותודה למחנה לכם שהייתם כאן נהדר, ושיהיה המשך ערב נעים. Thank you.
בעיה, אני צריך להוריד את זה. אני כסף במורה.